שלום, אני אורלי הופמן בר, המאמנת של לרדת בגדול, ואיתי נמצא השף רעב, ויחד אנחנו הולכים לתת לכם טיפ מסודות הדיאטה של לרדת בגדול. שמירה על דיאטה במהלך יום עבודה לחוץ ועמוס פיתויים היא אתגר לא פשוט. עם זאת, יחד עם קצת תכנון מראש, אנחנו יכולים לצלוח את סביבת העבודה עתירת הנשנושים. היום נראה אפשרויות שונות לאוכל מזין ודיאטטי, קל להכנה שישמור עלינו בתהליך של ירידה נכונה לדיאטה. סנדוויץ', פתרון הסנדוויץ' רעב. מה אתה אומר? אני חושבת שזה פתרון מצוין לנהל את היום שלנו דרך סנדוויצ'ים כשאין לנו אפשרות בישול. נכון, אני חושב שאם אנחנו נמצאים בדרכים ולמשל לא נמצאים בעבודה שהיא עבודה לחוצה, אני ממליץ בחום לעשות כריך נהדר עם סלט טונה טוב, שזה בעצם גם חלבון שיזין אותנו, שיתפרק מהר אבל לא מהר מדי במערכת. טונה סטארקיס נהדרת, קלה לעיכול, ביחד עם גבינת מוצרלה רזה, ביחד עם פסטו, ירקות אנטיפסטי, אפשר לשים או חסות, או עלים צעירים, או נבטים, שיתנו ככה נפח ורעננות לסנדוויץ' הזה. אני קורא לו כריך עיקרים, ואנחנו הכנו אחד ויש את המתכון, אתם יכולים לחפש אותו באתר שלנו. נהדר, פשוט להכנה, ומלא לנו בעצם ארוחת צהריים גדולה ודשנה. ואם אנחנו רוצים מנת צהריים חמה, בכל זאת ככה שיזכיר לנו קצת בית, מה אתה מציע לעשות? תראי, מה שאני בדרך כלל לוקח לעבודה, לא לעבודה, יותר נכון ללימודים, אני גם סטודנט בין השאר, אני לוקח, יש לי תמיד במקרר או אורז מלא, או קינוע מלאה, או פסטה מחיטה מלאה. ומה שאני עושה, אני לוקח במקרה הזה אורז של אתמול, ועושה איזשהו מוקפץ כזה קל וזריז להכנה. אתה מכין את זה מראש. מכין את זה מראש, לוקח את זה בקופסה לעבודה, זה גם נהדר בתור סלט קר אחרי זה. נכון. אם אין לנו איך לחמם את זה, מאוד מאוד פשוט, מאוד מזין, טעים מאוד. בואו ניגש ככה. אתה יודע שיותר ויותר אנשים אני רואה, מתחילים לקחת קופסאות לעבודה. כן, זה נכון, יש איזושהי מודעות חדשה באנשים שעובדים, אני מאוד אוהבת את זה. גם אני מאוד אוהב את זה, מעבר לזה שזה עלות לא מאוד גבוהה לעבודה, וזה מוריד, נכון, וזה מוריד את העלויות החודשיות, זה גם בריא, נהדר, ואנחנו יודעים בדיוק מה שמנו באוכל. זה לא פחות חשוב. נכון. בואו ניגש להכנת המנה. אנחנו צריכים שהמחבת תהיה בלייזינג הוט, שהיא ממש תישן, שנייה לפני שאנחנו מתחילים את התהליך. נשתמש בשמן אבוקדו, שטמפרטורת השריפה שלו גבוהה, והערכים התזונתיים שלו נהדרים, אנחנו נסביר על זה בהמשך. נוסיף את השום, ואת הג'ינג'ר. חשוב לעשות את זה מהר, אחרת הכל יישרף לנו, אנחנו רוצים לחרוך, לא לשרוף, ככה אנחנו מוציאים את הטעמים, וזה אנחנו מוסיפים מעט סוכר. מעט סוכר. מעט סוכר, יש פה כפית שטוחה. כן, סוכר חום, מעט צ'ילי חריף אפשר להוסיף עכשיו. ברגע שכל הסיפור הזה מתחיל ככה טיפה להיצרב, אנחנו מוסיפים את הפלפלים פנימה, פלפלים נוזליים, גם את הבצל. זה יעזור לנו לכבות בעצם את השריפה. כמובן חשוב להחזיר לאש. זה שלב שאנחנו נותנים בערך לירקות לשבת בערך דקה, להתחיל להיצרב למטה, וברגע שהמחבת אוגרת שוב את הטמפרטורה, אנחנו נחזור לתהליך הערבוב. זה שלב שבו אפשר להוסיף גם פטריות, אפשר להשתמש בפטריות שמפיניון, בפורטובלה. יש היום המון סוגי פטריות שזים. המון סוגי פטריות. וזה כלום קלוריות, אפשר לאכול כלום קלוריות, 92 או 91% מים בכל פטריה. כלום קלוריות, כל הזמן לזכור. כלום קלוריות. אפשר להוסיף את השועית הירוקה ולהוסיף את האורז. להוסיף בערך כוס אורז. כמו שאמרתי, אפשר להשתמש גם בקינוע או גריסי פנינה מלאים. אנחנו עכשיו יכולים לטבל את זה מעט במלח. זהו, עכשיו כבר יש לנו תערובת שהיא תערובת ככה יותר הומוגנית. זה השלב שבו אני מתחיל... רגע, יצרת מין איזה גומה כזאת באמצע? יצרתי בדיוק, יצרתי איזושהי גומה באמצע, וזה השלב שאני מתחיל להוסיף את הביצה. האורז למטה מקבל חריכה, זה נהדר, זה בסדר. ואני פשוט שופך את הביצה ומתחיל לעשות מקושקשת עם האורז. מדהים. והביצה ביחד, כל פעם מוסיף ככה טיפה אורז פנימה. זה ממש תהליך של... גם פחמימה, גם חלבון. גם פחמימה, גם חלבון, גם ירקות ששומרים על הערכים התזונתיים שלהם, גם מסבי תבלין, גם שקדים, כך שאנחנו נקבל טיפה שומן שהוא שומן בריא. נכון. מעט רוטב סויה,
הסויה באה ממש במידה. שלב אחרון זה הוספה של עלי בזיליקום. אני אוהב להוסיף את העלים ממש בשנייה האחרונה. זהו. יפה מאוד. זה שלב שבו אני פשוט יכול לסגור את האש ולהרכיב את המנה. אני בוחר צלחת מתאימה. במקרה שלנו בעבודה אז יש קופסת אוכל, שזה נהדר, ואני פשוט מסדר לאט לאט בערימה. ותראו שמדובר גם מבחינת כמות, בכמות שהיא לא גדולה מדי. יש פה נפח של אוכל. לא הרבה קלוריות, משביע, יש פה חלבון, פחמימה. כוס אחד של אורז, על זה מעל אני מפזר מעט בצל ירוק, זה ייתן לזה ככה רעננות. לימון קטן, או ליים בעונה, וכל הסיפור הזה, מעט שקדים גרוסים. יש לנו פה מנה נהדרת, משביעה, טעימה, והאמת גם מאוד יפה וצבעונית. בהחלט. בתיאבון.